זוהר פרשת קדושים ליום ראשון. וידבר אדוני משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל, ואמרת אליהם, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוהיכם. רבי אלעזר פתח, אל תהיו כסוס כפרד, אין להבין. וכמה זמנין, הורית שיחת בהו, בני השעה, כמה זמנין, הרימת קלין, לכל סדחין, את הרב הלאו. כמה פעמים התורה העידה, והתחתה בהם בבני אדם. כמה פעמים הרימה קולות לכל הצדדים, לעורר אותם. וכולו דמיכין בשנתה בחובהון. למסתכלין ולמשגיחין באיך אנפין יקומון ליום הדדינה אילאה. כד ידבר לון מלכה אילאה אלבונה דהורייתה. יצובתה לכלבהון ולה אהר דהרו אנפין לקבלה. וכולם ישנים בשנתם בעוונותיהם. אינם מסתכלים ואינם משגיחים באיזה פנים יעמדו ליום הדין העליון. כאשר ידבע מהם המלך העליון אלבון התורה שצועקת לנגדם ולא הזירו פנים לנגדה. וכולהו פגימין בקולה, דלה ידעו מאמונתה דמלכה אילאה, שכולם חסרים בכל שאינם יודעים אמונת המלך העליון. ואילון ולנפשיהון, דאורייתא בהו אסירה ואמרה, אוי להם ואוי לנפשיהם, שהרי התורה העידה בהם ואמרה, מי פתי יסור הנה, וחסר לב, אמרה לו, מה הוא חסר לב? שמשמע שהוא כסיל ושוטה, אם כן, למה קוראה התורה אליו שילמוד? הוא משיב, דילת להם אמונתה, שאין לו אמונה, שחסרה לו האמונה בלב, הרי הוא כמי שאין לו לב, גם אמונה רומז, אמונה רומז למלכות, ומלכות נקחת לב. דמן דלה השתדל באורייתא, לבית אמונתה ופגים הוא מכולה, שכל מי שלא השתדל בתורה אין בו אמונה ופגום חסר מכל. ואמרה לו, שואל, אמרה לו מברילה, היצר לומר לשון עתיד, שהרי זה המשך דברי החוכמה, כמעט אתה אומר, כמו שאתה אומר, אמרה לאל סלעי, מה הוא ואמרה לשון עבר, ומשיב, אלא לאחלך ולאיתו שפה אורייתא דלילה. רק בא לכלול להוסיף התורה שלמעלה שהיא הבינה. והיא נעלמת, לכן נאמר לשון עבר. והיא כרילה חסר לב. בגים ממאמונתה, שהיא קוראת לו חסר לב, חסר באמונה. ואחי תננן, כל מה דלה השתדל באורייתא, אסיר למקרב לגבי, השתתפה בעדי, ומעבד בסחורתא. שכך למדנו, כל מי שלא השתדל בתורה, אסור להתקרב אצלו, להשתתף עמו, ולעשות עמו מסחרים. בכל שכן, למה עמי באורך, דעלי בית מאמונתא, בכל שכן, ללך עמו בדרך, שהרי אין בו אמונה. ועל דעת הנינן, כל ברנש דאזיל באורך ודת אימי מילי דאורייתא יצחה בנפשי. ולמדנו, כל מה, כל אדם שעולה בדרך ואין עמו דברי תורה, הוא מתחייב בנפשו. כל שכן מה דאזדבק באורך אימן דאילת באמונותה דלחשים לקרע דמרי ודירי, דלחץ חנפשי. כל מי שמתחבר בדרכים שאין לו אמונה, שאינו מחשיב כבוד אדונו ושלו, כן? שאינו חס על נפשו, שמתחבר עם זה שאין לו אמונה, זה סכנה. רבי יהודה אמר, מן דלה חס על נפשי, איך ישלוף נפשה דקשרה לברי? בשינו חס על נפשו, איך ימשיך נפש קשר לבנו? אמר רבי אלעזר, תבדה על דירה והתאמר מילה, תתאמה אני על הדוח, וכבר נאמר הדבר וכולי, ועל דה כתיב, ועל זה נאמר, אל תהיו כסוס כפרד אין אבין, שלא תתנהגו כבהמות, רק תתנהגו בקדושה. זכאין אינו צדיקיה, משתדלי באורייתא, וידרין אורחו דקודשה וליחו, וקדשי גרמהו בקדושה דמלכה, משתכחו קדישין בקולה, וישריהם הצדיקים משתדלים בתורה, ויודעים דרכיו, של הקדוש ברוך הוא. מתקדש עם עצמן בקדושה המלך בעת החיבור ונמצא עם קדושים בכל. בגין כך
ושלפי רוחא דקדושא ומלעילא וביניהו כולהו זכאי קשות, ניכון בני מלכה, בנין קדישין. ובני כך ממשיך נוח הקדוש בני מעלה, וביניהם כולם צדיקים באמת, ונכאים בני המלך, בנים קדושים. וגם פה שכתוב, אל תהיו כסוס כפרד, כפרד זה ראשי תיבות פרד, פשט, רמז ודרש. מה חסר? הסוד. זה כמו יש אומרים, זה כמו פרד, זה מי שלא לומד הסוד. סוד, כן, זה מה שחסר פה. ואם מוסיפים את הסמך של הסוד, אוקיי, זה פרדס. יש פרד ויש פרדס. מי לומד את הסוד? הוא במדרגה של פרדס. מי שלא לא לומד הסוד, אז בשלום יש אומרים, אוקיי? זה כמו של של מדרגה של פרד. שהשם ישמור אותנו ויתן לנו חוכמה ללמוד את הסוד, אמן כן יהי רצון.